אני לא קמה כל יום בבוקר ואני אומרת לעצמי, בואו נראה איך נעשה את העולם יותר טוב. לא. אני חושבת אבל שבבסיס שלי, בבחירה שלי להיות בתחום הזה, להיות בתחום של עיתונות חוקרת, את הבחירה הזאת כבר עשיתי. משם, אז כן, אני אבחר את הפרויקטים שאני מאמינה שאני יכולה לפצח בהם, שהם מעניינים. Never tell them when you leave, when you decide to leave. Lubumbashi, never tell them. They will not hesitate once if they need to finish you. If they understand that you expose them. תראה, הרבה פעמים החשש הוא לפני, הוא לפני שאתה יוצא ליום צילום, לפני שאתה נוסע לצלם איזשהו פרויקט, יש סל חששות ופחדים של דברים שלא יעבדו ברמה הטכנית. אם זה בסיפורים כאלה, אז דברים שהם מורכבים, ומה יהיה, ואם אני לא מסתכנת מדי. אז את כל הדברים האלה וההערכות לקראת, אתה עושה לפני. אני חושבת שברגע שאתה יוצא ואתה עם המצלמה, זהו, אתה כבר לא פוחד יותר, ויש גם איזושהי תחושה אמיתית או לא אמיתית שהמצלמה באיזשהו מקום שומרת עליך. שלום. שלום, צבי. כן. מדבר מאיר שטרית, אח של ניסי. אם מסתכל על רב הנסתר, אז ידעתי בשלבים מאוד מוקדמים שמשמרות הצניעות של ברלנד הם מי שרצחו את... גם את אבי אדרי וגם את הנער ניסים שטרית, אבל הרגע שבו אנחנו נמצאים ביער עם אח של ניסים שטרית, עם מאיר, והוא מתקשר למי שהיה אז ראש משמרות הצניעות, והוא אומר לו בטלפון, הוא אומר לו בשיחה שכמובן שהוא לא יודע שהיא מצולמת ומוקלטת, הוא בעצם מאשר לו שאנשים של משמרות הצניעות, האנשים שהוא פקד עליהם, אחראים לרצח של אחים. אתה נמצא איתו ברגע, במסע שלו, שהתחיל לפני יותר מ-30 שנה, וזה הרגע שהמעגל חצי נסגר. אני חושבת שבתחקירים מהסוג הזה, אז יש באמת את הרגעים שאתה אומר, וואו, הנה, זה הצלחות, זה יכול להיות הצלחות קטנות, זה יכול להיות הצלחות גדולות. אם זה רגע שהצלחתי לגרום למישהו להודות בקשר שלו לרצח, בלי שהוא ידע שהוא מוקלט ומצולם, זה התחושה הזאת שהנה הצלחנו, שאנחנו באמת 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 מצליחים, שבאמת הצלחתי לשנות, שזה קשה, קשה לשנות בלעשות עיתונות שמשנה דברים. אבל צריך כל הזמן לשאוף לשם, גם אם זה לא קורה הרבה, שכאילו החץ יהיה לכיוון הזה.